לא שוכח את זה עד שהוא על כיסא גלגלים. אין דברים כאלה. אבל זה המגרש הכי קטן בארץ, מגרש סיפרתי לך, ששם הבועטים תקור, השכנה נובחת חזרה למגרש, הוא יושב על בלוקים ושם בפולים, אבל המשחק יהיה נגדם. אבל מה שאין בליגה הזו, את הקטע שבליגה לאומית נגד ליגה נמוכה, הופכים בליגה נמוכה מהרחת. זה היה הרבה יותר חווייתי. בקר גרבי המעלות, זה המשחק שקיבלנו בשנה שעברה, רק שמעלות פתחה, שהפכה להיות הסינדרלה של הגביע. טבריה נגד כפר סבא, הגרלה אכזרית מבחינת כפר סבא, קבוצה אדירה שנה שתשחק נגד טבריה בחוץ, וגם הגרלה אכזרית מבחינת...